מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. שלום, כשהייתי קטן, אבא שלי אהב לספר סיפורים של הנביא. היום, כשגדלתי, אני רואה שהרבה סיפורים של אלישע הנביא נמצאים ממש קרוב לבת שלי. הגילגל, יריחו, ואפילו עד הרי אדום הגיעו סיפורים של אלישע הנביא. שמח לשתף אתכם במסע בעקבות אלישע הנביא. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. אלישע הנביא התגורר עם הוריו באבן מחולה בבקעת הירדן. הוא היה עובד בבקר. אליהו הנביא, שהשם ציווה אותו שאלישע ימלוך את דרכו, בא אליו ופרס עליו את האדרת, הגלימה שלו, וציווה לבוא איתו. אלישע, שרצה לכבד את הוריו, ביקש מאליהו הנביא להיפרד מהם לפני צאתו למסע ארוך של היותו נביא המגן על עם ישראל. באזור השומרון הייתה בצורת קשה, בתקופה בה מלך יורם על ישראל. הרעב היה כה קשה עד שהאימהות החליטו לאכול את ילדיהם. עכשיו אוכלים את הבן שלך. לא! המלך הבטיחה שנאכל גם את הבן שלה. אוי ואי ואי, איפה אלישע? משרתים, קראו מיד לאלישע הנביא. אני קרא לי? אלישע הנביא, בבקשה תתפלל להשם שיציל אותנו מהצרה הזאת. טוב, ממחר, עוד השבוע, ימכרו בשוק ב3 אגורות אוכל. או שיהיה המון. ישראל יעשו כאלה ניסים? תראה איך הם מתנהגים, לא מגיע להם כאלה ניסים. הקדוש ברוך הוא לא יעשה כאלה ניסים לעם ישראל. בגלל שאתה לא מאמין, אתה לא תזכה לאכול מאוכל. הקדוש ברוך הוא אכן חס על עם ישראל, ועשה נס שגרם למחנה ארם האויבים שצרו על עם ישראל לברוח מפחד מרעשים החזקים שבאו עליהם. בשעו את כל רכושם והאוכל שלהם מופקרים לכל. אך עם ישראל לא ידע עדיין מה. למחנה הרב, אולי שם ירחמו עלינו. נו. יש פה עגבניות, וואי, שאני לא אוכלת עגבניות. וואי, כמה שאני רעב. וואי, יש פה בגדים בשפע. אוכל! אלישע המתיק את המים המלוחים של יריחו. כולם שמחו, אך אנשי נהרן שהתפרנסו ממכירת מים מתוקים כעסו שהפסידו פרנסה וקיללו את הנביא. הנה אלישע הנביא, עלה קרח. למה נתקת ממנו את המים המלוחים? למה לקחת ממנו את הכסף? עלה קרח, עלה קרח. ללוויים לא היה מקום לגור, לכן הם החליטו לכרות עצים על גדות הירדן להקים את ביתם. לפתע הגרזן נפל לנהר. הגרזן נופל! הגרזן נופל!
ואלישע שב הגלגלה, והרעב בארץ, ובני הנביאים ישבו לפניו, ואמרו לנערו, שפות הסיר הגדולה, ובשל נזיד לבני הנביאים. ויצא אחד אל השדה ללקט אורות, וימצא גפן שדה, וילקט ממנו תקועות שדה, ולא יבגדו. ויבוא ויפלח אל סיר הנזיד, כי לא ידעו. ויצקו לאנשים לאכול, ויהי כאוכלם מהנזיד, והם צעקו ואמרו, מוות בסיר, איש האלוהים, ולא יכלו לאכול. ויאמר, וקחו קמח וישלח אל הסיר, ויאמר צק לעם, ויאכלו, ולא היה דבר רע בסיר. ממלכת יהודה וישראל יצאו למלחמה מול מלך מואב. במהלך הקרבות היה חסר ללוחמים מים. אז הופיע אלישע ודרש שנגנו לפניו. זה היה כנגן המנגן, ותהי עליו יד השם. והנה הגבים התמלאו מים. נעמן, שר צבא מלך ארם, שלח חיילים לחטוף נערה יהודייה קטנה. נעמן חלה במחלת הצרת. אז הילדה היהודייה אמרה לו שיש נביא בישראל שיכול לרפא צרת. מה, איפה? איך קוראים לו? הוא זימן אליו את אלישע. אתה הנביא שקוראים לו אלישע? שמעתי שאתה נביא ואתה יודע לרפות אותי. כן, נכון. לך תטבול בירדן ותרפא אותי מצורע. מה? איזה שטותי זה? למה שאני... גיחך נעמן ואמר שבארצו יש נערות יותר טובים, אך בסוף כשקפץ לטבול ראה שאכן נרפא מצרתו. חסדים